תדעו לכם שהאור הזה של חנוכה, כל ההתחזקות שיש, כל ספרי התחזקות, כל דיבורים של התחזקות שיש בעולם, זה האור של חנוכה. כל מה שרבי נחמן ברסלב אמר, ללכת עם נקודות טובות, תורה שבבית, עזם לרקוי בעודי, זה אור של חנוכה. שאתה מכאן נקודה, וישמח בנקודה הכי קטנה, ויהלה את השם, וישמח בנקודה הכי קטנה, זה אור. כל שיחות ההתחזקות שיש בעולם, זה נובע ויוצא שירות מהאור של חנוכה.